ערב טוב לכם, מצדיון טוטו טרנר ביבר שבע. לא בכדי הוא שקט, זה משחק חוץ של דינמו מינסק. הם עמדו על כך שלא יהיה קהל במשחק, אלא אם כן, באר שבע היו מובילים כאן 4-0, מה שהיה צריך להיות מהמשחק הקודם, ולא היה. 2-1 במפגש הראשון, אנחנו הערב בגומלין. בקוליש, שולח את הכדור הארוך הזה, כדור יפה. וכמעט נכנס הכדור הזה. זה מסוכן, ובידיים של גלאזר, שוב בעיטה של לושקין. זהו קלטינס עכשיו, נותן את הכדור למרטינש, הולך מהר קדימה, יחזקאל בועט! עדיפה טובה, סוף סוף בעיטה לשער. עוזר אליו. בעיטה של חמד, לא חזקה מספיק ולא מדויקת מספיק. עכשיו דדיה שולח את הכדור הזה לאנסה, אנסה כבר מכוסה. מצליח לעבור אחד, מצליח גם למסור את הכדור שלו. ועדיפה יפה מאוד של השוער חטקביץ'. זה מסוכן מאוד עכשיו, זה מסוכן מאוד. וגלאזר לוקח את הכדור של בחר. אבל זה נמשך עם מרטינש. לופז הולך על בעיטה לשער. והשוער הזה לוקח גם את זה, חטקביץ'. ועדיין חתואל. עכשיו מיכה הולך לרגל שמאל, מעלה את הכדור הזה פנימה, בידיים של השוער, שלא יציאה טובה, ושער! זהו זה, רותם חתואל נועץ את הכדור הזה בפנים אחרי עדיפה, אני רוצה להגיד גרועה, שערורייתית של איגור חטקביץ', ובאר שבע תעפיל לשלב הבא. שריקת הסיום, רותם חתואל כובש גם היום את שער הניצחון 1-0, קטן גדול להפועל באר שבע שמעפילה לשלב הבא במוקדמות הקונפרנס.